מחזור הוא מושג שימצאו הירוקים והשבויים שלהם. הם אנשים טובים בתחילת הדרך. הם לא הולכים עד הסוף, ניצול להשפע כולה בהליך אחד. עסקים פרטיים מנצלים את מימותם של האזרחים הנאורים, שממיינים את השמנת של ההשפעה ומכינים אותה לאיסוף על ידי אותם עסקים. חשוב שכל הזבל ינוצל על ידי רשות המקומית, כי זה משפיע על מראה רחובותינו, על איכות חיינו ועל הכיס של כולנו. בחורף שלנו נסעתי לקיץ האוסטרלי. חרשתי את סידני ונסעתי לאורך 1400 קילומטר בחוף המזרחי של אוסטרליה. הלכתי שם בקפקפי גומי ואפילו הלכתי יחף. ראיתי מפרצים מדהימים, נופים משגעים, אנשים נינוחים ונהגים אדיבים. נרטפתי מגשם בקיץ שלא הפריע למקומיים. חיפשתי סימנים של צבא, אין שם. לא ראיתי שם מכונית צבאית ואיני יודע איך נראה חייל אוסטרלי. הכי הרשימה אותי ההתייחסות של האוסטרלים לזבל. באוסטרליה הזבל הוא פולחן. נסעתי לטיול משפחתי וחזרתי עם סיפור על זבל. אחת למספר ימים האוסטרלים מציגים את הזבל ברחוב. בערב שלפני יום האיסוף, באחריות הדיירים להוציא את מכלי האשפה ייעודיים למדרכה שלפני הבניין במרוכז. בבוקר יום האיסוף עובד של העירייה מסדר את המכלים לאורך המדרכה במסדר מדויק. הוא גורר את המכלים עד שהוא מגיע למקום פנוי. חשוב להקפיד על מיקום המכלים, כי בצוות האיסוף יש רק אדם אחד, הנהג. אין עובדים שמכוונים את המכלים לזרועות המשאית. נהג המשאית עובר ממכל למכל, שולח את זרועותיה למכל, מניף אותו ומרוקן אותו למכל האחסון של המשאית. לכן בשיטה זו המשאית עוברת באותו רחוב פעמיים, בכל צד של הרחוב בנפרד. השלב הבא הוא החזרת המכלים לחדרי האשפה, גם כן בשני שלבים. עד כאן ראינו איסוף של אשפה ביתית כללית. בכל בניין יש מכלים נוספים, דומים מבחוץ אך בצבע אחר, שבהם מניחים אשפה למחזור. כל מכל כזה מחולק לשניים, עבור נייר ואריזות קרטון ועבור מכלי משקה מפלסטיק וממתכת. תדירות איסופם קטנה יותר, אך טקס האיסוף שלהם זהה. בינתיים קיבלתי עדכון מאוסטרליה שחברה חדשה זכתה בזיכיון לאיסוף האשפה באזור שבו צילמתי. הם סיפקו לתושבים מכלים חדשים, שבהם שמים את האשפה למחזור בלי הפרדה בין זכוכית פלסטיק ונייר. יש כללים ברורים מה מותר ומה אסור להכניס למכלי האשפה השונים. אשפה גדולה יותר נאספת בנפרד במועדים קבועים, בתהליך דומה למה שאנו רגילים לראות בארצנו, כפי שאינכם רואים. הטיפול בגזם הוא טקס נפרד, בית החרושת בא אל הגזם. משאית מכל גוררת את המכסח, שלושה עובדים מזינים אותו בגזם שהופך לפיסות גבבה שמוזרמות למכל שעל המשאית. בית החרושת נמצא ברחוב עד שמסיימים לנקות את המקום. התוצרת היא המלץ' שרואים אותה סביב העצים ובגינות לבניית צמיחת עשבים ולהפחתת עידוי. באוסטרליה יש אנשי חוק מיוחדים שמתגנבים בלילות לחצרות התושבים ובודקים אם הם ממלאים אחר חוק המחזור. יש שם גם מלשינון לעזור באכיפת החוק. למזלם של 26 מיליון אוסטרלים, צפיפות האוכלוסין אצלם היא פחות ממאית מאשר בישראל, רק 2.5 אנשים לקילומטר מרובע, ורבים מהם גרים בבתים צמודי קרקע, ומה שאני ראיתי לא רואים רוב האוסטרלים. הם אנשים נדרים אוסטרלים, רובם שומרי חוק שתרבות המחזור מתאימה להם, אך איני יודע מה הייתה דעתם אם היה עליהם להביא את האשפה מופרדת, נייר זכוכית או פלסטיק אל תחנות איסוף. בשם הסיסמה, שמירת כדור הארץ והפוליטיקלי קורקט של הירוקים, ובתמיכת התקשורת נגרמים לעולם נזקים חברתיים וכלכליים. ראיתי איך לוקחים דבר חשוב ומביאים אותו עד כדי אבסורד. נראה לי שזה מופת חותך לפעילות מיותרת, אם כי שמעתי שבמקומות רבים בעולם המפותח מגזימים יותר. בסדרה מרק אהבה של ה-BBC מוצג מרכז מחזור כזה. One second. Cold food. Over there, please. I could just ask you to open that for me, please. Oh, no, it's just general old bits and pieces. That's cloven bank. That's plastics.
bottle bank clear, can recycling, garden waste. Hardcore? One big joke to you, isn't it, all this? No. No, it wasn't. Newspapers and magazines avoiding any cellophane or polythene wrapper contaminants. But we're going to do a lot better next time. Or else what? What else? You're still cool. זבל הוא זבל הוא זבל. צריך לסלק אותו מהר וביעילות. מהרגע שעל משאית ההשפעה הוא לא זבל, הוא נכס. זבל של האחד הוא זהב של האחר. זהו משאב טבע, שובה ממרחקים אל סביבות הצרכנים. זהו מצבור של חומרים אורגניים וכימיים שהשקיעו בממצאים עצומים כדי לכרות ולצרוף אותם, ולכן כדאי לנצל אותם בתהליכים מיטביים, כך שלהטמנת הגר הקפסולת של הפסולת, באופן שלא יסכנו את החיים על כדור הארץ. זיהום האוויר והאטמוספירה, זיהום הקרקע וזיהום מי התהום. באתר של המשרד להגנת הסביבה כתוב מה שמקובל בעולם. גישת הטיפול המשולב חותרת לצמצום נפח הפסולת המועברת להטמנה. הגישה מנסה להגיע לאופטימיזציה של ההיבטים השונים, הסביבתיים, הכלכליים והחברתיים. זאת בהנחה שאין פתרון יחיד אופטימלי. דברים כדורבנות, אז מה הבעיה? הם מדברים עצמם לדעת, מרד מרד ומשוש קצך. למה לעורר מהומה על מהומה? למה לחוקק את חוק המחזור? חוקי הטבע וחוקי הכלכלה יעשו את המחזור טוב יותר וזול יותר. ממשל תקין רק יחוקק חוקים מתאימים להגנת הסביבה ולא יתפשר על הכלל המזהה משלם. פעילות רצינית בשימור הסביבה דורשת מחויבות לזמן ארוך. המבנה הפוליטי במדינה הוא קצר מועד. לכן, השלטון המקומי והמרכזי נטפל לנושאים הקלים שיש בהם הון פוליטי מיידי. השלטון מנצל את תמימות האזרחים הנאורים וממרק את מצפונו ואת מצפונם על ידי פעילות ירוקה לייט. במקום לעסוק במניעת זיהום אוויר, הקרקע והמים שהן הבעיות האמיתיות של המדינה. כדי לרצות את הירוקים, המדינה התחילה בקטן. להרגיל את הציבור לא להשליך לפח ההשפעה או לרשות הרבים מכלים קטנים של משקאות. נחקק חוק הפיקדון שמטיל מס של 25 אגורות למכל משקה שנפחו קטן מליטר וחצי. אמנם בחוק כתוב פיקדון וכאילו טעיתי שאמרתי מס. מודה בטעות לשונית כי מס מוטל כדי לממן פעילות שלטונית וכאן הוא בא לממן גופים פרטיים. אתפשר על היטל, פיקדון בוודאי אין כאן. ועוד מספר דקות אחזור לעניין זה. נוסד תאגיד המחזור אלה. גם באתר שלהם כתובות הסיסמאות הנכונות שעיקרן שיפור רמת הניקיון, הקלת המחזור, איכות הסביבה והקטנת נפח הפסולת שתוטמן במזבלה. גם כאן כמו תורה למשה מסיני. אז מה הבעיה? התשובה מיד. באתר תאגיד המחזור יש פרק יום בחיי התאגיד. המספרים המוחלטים מרשימים, אך הם לא מספרים מהו החלק היחסי שאוסף התאגיד מסך כל ההשפעה נאספת במקביל, בטונות ובמטרים מעוקבים. חוק הפיקדון הוא תרגיל מיותר שאפשר לכנותו מבוא למחזור, שאינו מתאים למדינה תרבותית ומעצמה כלכלית, שמסוגלת להגיע למחזור גם בלי משחק מקדים. ואולי כל התרגיל הזה נעשה, כי כדבריהם, אלפי אנשים פועלים ומתפרנסים מדי יום ביומו בהשבת מיכלים חייבים בפיקדון. למה לא המשיכו והחילו את החוק גם על המיכלים של ליטר וחצי? אם מיכלים אלו אוספים רק 10%, והנפח שלהם בהשפעה גדול אין שיעור מנפח המיכלים הקטנים. האם זה כי מספיק לחנך על מודל קטן, או כי נכנו למפלגה מסוימת? השנה האחרונה נאסוף כ-67% מכל הבקבוקים הקטנים שהם ברי פיקדון. בחמש שנים האחרונות אספנו מעל 2.5 מיליארד מכלי משקה שזה... כן, אבל באחוזים היעד היה צריך להיות כבר אחר. היעד לא היה צריך להיות אחר. היעד נקבע... היינו צריכים להיות כבר ב-85%. זה מה שנקבע... שחוקקו את החוק שלקחו את הדוגמה מסקנדינביה. מחוקק כל שנה מתרשם וקובע שיעד החוק המקורי הוא לא הגיוני, ומי שמפחית את היעדים זה לא אני, אני לא יכולה להפחית לעצמי את היעדים. המשרד המקצועי האחראי בא לוועדת הכלכלה ומבקש להפחית את היעדים, כי ברור לו שבמתכונת החוק הנוכחית אי אפשר לעמוד בהם, ולכן הוא נותן יעדים אחרים. אז צריך להסתכל על השלושת רבעי כוס המלאה, ולא על הרבע שאותו לא מצליחים לאסוף, שזה אותם מיכלים שדיברנו עליהם המון פעמים גם בתוכניות שלך, שהציבור פשוט זורק אותם לפח האשפה וקשה מאוד להגיע. כן, אבל את יודעת שעדיין לא נמצא פתרון. אנחנו כבר דיברנו על זה עשרות, אם לא יותר פעמים, על זה שהאדם ברחוב לא יכול להחזיר את הבקבוק, הוא צריך לסחוב אותו, להיטלטל איתו. ולכן? לא מקבלים את הכסף בחזרה. 100% לא במקולת, לא במזנון.
אבל לכן לא צריך לעשות, לשים עליו את הפיקדון. לכן צריך לאפשר לאנשים למחזר את זה באופן וולונטרי, כמו שקורה עם הבקבוקים הגדולים, שיש פה הצלחה חסרת תקדים. מאז קמפיין פרחי הבר לפני 40 שנה לא היה קמפיין שאין בו שום סנקציה, ואולי צריך לחשוב שאפשר לחנך את הציבור ולשכנע אותו לעשות מעשים סביבתיים מבלי לנקוט סנקציות ומבלי שהוא יצטרך לקבל פיקדון ולתת פיקדון ולעשות מסחרה מכל הסיפור. כי הפתרון האמיתי והפתרון הנכון שעליו גם דיברנו בעבר הוא חוק אריזות, הוא מחזור לא רק של בקבוקים אלא מחזור של כל אריזה שניתן למחזר אותה. החוק הזה עבר בקריאה טרומית בכנסת. הוא סתם עניין קטנוני. צריך להחזיר את הבקבוקים בצמדים, כי המטבע של 5 אגורות יצא משימוש. וקצת יותר ברצינות, אני נגד חוק הפיקדון ואיסוף וולנטרי, אך כדי שיהיה ערך לפיקדון הוא צריך להיות לפחות שקל אחד. מהנתונים של התאגיד עולה שהתאגיד מטפל בשנה זו רק ב-67% במיכלים שהתאגיד קיבל את הפיקדון עבור המייצרני המשקאות, שהם גם בעלי התאגיד, מכאן שיש במערכת מס סמוי של 61 מיליון שקל על הצרכן, שהוא רווח מיידי של התאגיד. מתוך כלל מיכלי המשקה המושבים, רק 20% מושבים על ידי האזרחים אשר דורשים בחזרה את הפיקדון אותו שילמו. שאר המיכלים מושבים על ידי אספנים פרטיים. אין נתונים על התפלגות כמות המיכלים שנאספת על ידי גורמים שכבשו לעצמם טריטוריות, שזו הגדרה מכובסת לאיסוף שלא על ידי קמעונאים ואספנים פרטיים. מכאן שהמס הנוסף על הצרכנים הוא 100 מיליון שקל. ובסך הכל, כלל הצרכנים משלמים כל שנה 161 מיליון שקל, מס כפוי גלוי. אני קורא למס זה מס התמנה, כי המדינה מטמינה את ראשה בחול. יחתה שוב בידיוק כלכלי וסליחו לי מוריי, אלה תשלומי העברה של המדינה שלא באמצעות תקציב המדינה. חלק נכבד מהם בוודאי אינם מגיעים לנזקקים למענק אבטלה ולהשלמת הכנסה. התאגיד אינו עומד במכסות האיסוף שבחוק. נדרשו לכך מבקר המדינה והירוקים. כולם מציינים שמתייחסים לתאגיד בסלחנות ומוכלים לו על הכנסות בשיטה מקורית, מקטינים את המכסות. למה? כי זה דומה לעוד מקרים רבים במשק שקודם יורים את החץ ואחר כך מסמנים את המטרה. כבר ברומא העתיקה טענו עורכי הדין, קוי בונו, שזה בערך מי נהנה, הולך בעקבות הכסף. אנחנו חושבים שכישלונו של חוק הפיקדון נעוץ בכך שתאגיד המחזור למעשה איננו מבצע את המטרות שהחוק הטיל עליו. החוק הטיל על תאגיד המחזור לאסוף למחזור 85% ממיכלי המשקה מן הציבור. הכוונה הייתה שהציבור יקבל את כספי הפיקדון שלו חזרה. לצערנו זה לא קורה היום. הציבור איננו יכול לקבל את כספי הפיקדון חזרה, מכיוון שהתאגיד איננו מחזיר את דמי הפיקדון ואיננו לוקח את הבקבוקים כפי שהוא היה צריך. מדי שנה הוא הולך ומבקש מהשר לוותר לו על הדרישה הזאת של 85%, והשר נאתר לדרישה הזו. וכך יוצא שלמעשה כספי הפיקדון שנגבו מן הציבור נשארים בקופתו של תאגיד המחזור, ולצערנו הרב למעלה מ-100 מיליון מיכלי משקה שצריכים היו להגיע למחזור נמצאים ברחבי הארץ, במטמנות, בצידי הדרכים, בחופים. את מתעלמת מאוד נקודה שמי שמחזיר את זה זה מין קבלנים, וכבר ראינו במה מדובר. זה מדובר לא בצד הכי חיובי של החברה הישראלית. תראה, אני לא יודעת אם יש מקום להטיל דופי באותם אספנים. אני הבנתי שטענת התאגיד היא שמדובר במשפחות הפשע. אני לא בטוחה שזה המצב. אני חושבת שצריך לבחון טוב אם אין למישהו שם אינטרס להכפיש את חוק הפיקדון ואת המנגנון שהוא כוון. ומה שאנחנו באים ואומרים היום לבית הדין להגבלים עסקיים, בוא תפסיק את פעילותו של התאגיד הזה. הוא פועל כתאגיד שהוא כובל את התחרות בשוק, שאיננו מאפשר פיתוח של שוק המחזור בישראל. ואז בעצם לא יהיה מנוס, ובעצם חברות המשקאות הקלים יצטרכו לשאת באחריות. זה מה שאנחנו רוצים. ולהוריד אותנו מהפיקדון? אני לא חושבת שהבעיה שלנו עם הפיקדון. בסופו של דבר, יש בעיה, אני תורם כל יום תרומה לאוויר. זה דבר שאני... אתה לא צריך לתרום תרומה לאוויר, אתה צריך להיות מסוגל לקבל את הפיקדון שלך בחזרה. אבל ברור לך שזה לא יקרה. לא, זה לא ברור לי. זה לא ברור לי שזה לא יקרה. בעלי העסקים הקטנים, לא מוכנים להיכנס לסיפור. ויש צדק במה שהם אומרים. מכיוון שאני אומרת שוב, מנגנון האיסוף, תשתית האיסוף, לא עובדת כמו שצריך. ובעצם אנחנו מגלים היום שבמקום ש85% מהמיכלים ילכו למחזור ודמי הפיקדון יחזרו לציבור,
זה לא קורה. כל שנה מפחיתים את היעדים רטרואקטיבית בסוף השנה, וכך יוצא שבמקום שהציבור יקבל את הכסף שלו חזרה, זה נכנס לקופת התאגיד. ואני חושבת שהגיעה השעה שתישמע עמדתו של הממונה להגבלים עסקיים, שתישמע עמדתה של אדם טבע ודין, שישמע רצון הציבור, שמי שעיסה באחריות ייתן אכן את השירות הנאות, ושבעצם לא נמצא כל כך הרבה עררי פסולת שיכולה הייתה ללכת למחזור ובעצם לייצר שוק כלכלי יעיל. הערכתי בעניין מחלי המשקה כי הם רק דוגמה לאבסורד. דווקא הם חלק האשפה שקל לטפל בו במרכזי מיון. שיעור כל בקבוקי השתייה הקלה באשפה בישראל הוא כ-7.5% בנפח ופחות מ-2% במשקל. מתוך 4 מיליון טון אשפה, פחות מ1% נאסף על ידי תאגיד המחזור. מחלי הפלסטיק הגדולים שנאספים בכלובים הם רק 10% מכלל המחלים ששווקו. התוספת שלהם להשפעה כללית לא תמוטט את מערך איסוף ההשפעה של הרשויות המקומיות. בתל אביב יפו נאספים מדי יום כ-1,300 טון השפעה שמעוברים לאתר ההשפעה בחיריה, שזו תחנת מעבר היום. יש מגוון מסעיות בעיריית תל אביב יפו, כ-100 מסעיות. הממוצע נע סביב 5-6 טון לסבב אחד. הפסולת למרזור, כיום הפסולת למרזור נאספת על ידי גופים פרטיים, קרי קבלנים, ספקים, שמעבירים את ההשפעה למפעלי המרזור שבבעלותם בדרך כלל. במידה ויבוטל חוק המרזור, בקבוקים הקטנים שכיום הולכים על פי חוק הפיקדון למרזור, או שיזרקו לכלובי הבקבוקים הגדולים שנמצאים ברחוב, או שיגיעו למחלי הצירה שנמצאים בבתים. הציבור השפוי לא בעד החוק. חוק הפיקדון והאיסוף הוולונטרי לא מקדמים שום מטרה מוכרזת. עובדה היא שהסביבה לא פחות מטונפת, וסביבת הכלובים אינה מחזה מרני נפש. דוקטור אופירה איילון ממכון שמואל נאמן בטכניון לא מפנטזת כמוני. היא עוסקת בעובדות ומחזקת אותי. היום כולם רוצים להיות עם 10 ירוק, אז זה אומר שמשהו חילחה. צריך להבין שהרבה מהדברים הם לא ברמה של רשות מקומית, אלא מעל הרשות המקומית יש את הממשלה. והממשלה היא זאת שצריכה לבצע החלטות שהיא בעצמה לפעמים לוקחת על עצמה. ברור לנו שבמקרה הזה צריך אכיפה מאוד מאוד אינטנסיבית וצריך מערכת מאוד מאוד תקיפה כדי לטפל בדברים האלה. בעקבות הסיפור הזה שכספי היטל ההטמנה אמורים לחזור עכשיו לרשויות המקומיות, הפועל היוצא מזה, כתוצאה מזה שאין חזון ואין תוכניות ארוכות טווח ואין תכנון, מה שיהיה שהערים שלנו החל מינואר 2009 יהיו מוצפות בפחים למחזור. ובקטע הזה זה יהיה נייר, קרטון ופלסטיק. הפוטנציאל המלא של לאסוף את החומרים האלה, גם אם יפזרו כל 300 מטר מהיכל כזה, הפוטנציאל הוא סדר גודל של 10-15% מהפסולת. זה בוודאי לא פתרון בר קיימה לטיפול בפסולת. זה בסדר שאוספים ומחזרים פלסטיק ונייר. אבל מה עם ה-50% של החומר האורגני? השימוש במילה מחזור מאפשר לשלטונות להתחמק מהפתרון האמיתי לבעיית ההשפעה, שהוא ניצול כל מרכיבי הזבל כמו שמקובל בעולם וכפי שמפרסם גם המשרד להגנת הסביבה. הקטנת הצריכה ושינוי הרגלי הקנייה, שימוש חוזר באריזות, מחזור חומרי הגלם שבהשפעה, הפקת אנרגיה מהפסולת. לא מעניין אותי איך נוצר הזבל ומאיפה אספו אותו, מישהו יצר אותו ושילם עבורו. מחיר המוצר כולל גם את עלות האריזה, וגלום בו גם חלק ממחיר הטיפול בו לאחר השימוש. לפחות מחיר החומר שאפשר לנצל משאריות המוצר ומהאריזה שלו. וגם, התושבים משלמים ארנונה שכלולה בעלות ניקיון היישוב ופינוי ההשפעה. יש התאמה מלאה בין גובה הארנונה למקום המגורים ולחמות הפסולת לנפש באותו אזור. ראש אגף פסולת מוצקה במשרד לאיכות הסביבה, אילן ניסים, ציין כי יש מיתאם בין כמות הפסולת ורגלי הצריכה. שלא יאיימו על התושבים בתשלום נפרד עבור פינוי השפעה. אם יעשו חשבון כלכלי, ייתכן שבאזורים מסוימים כדאי לתושבים לדרוש תשלום עבור השימוש בזבל שלהם. אין סיבה לתלות את עניין ניקיון הסביבה בתקציבים. יש בעיות חינוך לניקיון, אבל זה עניין אחר שאפשר לפתור אותו על ידי פיקוח מחמיר. לעשות מעשים טובים בתחום הסביבתי, הציבור עושה את זה.
הטענות שלנו לא צריכות להיות לציבור, הטענות שלנו צריכות להיות למערכת הפוליטית, למקבלי ההחלטות, לשרי הממשלה, לכנסת. מכל אלה אנחנו צריכים לדרוש הרבה יותר עשייה סביבתית. שמו לאנשים פחים לניירות, הם מתמלאים. אפשר לשפר תמיד. הציבור רוצה, איך זה יקרה? כאשר ייווצר אינסנטיב כלכלי, תמריץ כלכלי בעיריות, לעשות את זה. וזה קשור לחקיקה ראשית בכנסת. חוק שנותן לרשויות המקומיות גם סמכויות עקיפה בכל החקיקה הסביבתית של ישראל, וגם הכסף מכל האכיפה הסביבתית ילך לקופת הרשות המקומית. אנחנו יוצרים מנגנון של תמריץ כלכלי לרשות המקומית לבצע אכיפה סביבתית. אדם טבע ודין הוא דוגמה לאגודה שמרוב לאיתות ירוקה היא מאבדת את דרכה. באתר שלה מופיעות מטרותיה, שמדינת ישראל תכיר הלכה למעשה בזכות תושביה בדור הזה ובדורות הבאים לחיות בסביבה נקייה ובריאה, נטולת מפגעים סביבתיים ובזכות ליהנות ממשאבי הטבע שלה. בימים אלה האגודה מנהלת מאבק משפטי נגד תאגיד המחזור שלא עומד במכסות האיסוף. מה הקשר בין איסוף בקבוקים ובין סביבה נקייה ובריאה? ואם תאגיד המחזור ישלם קנס של 50 מיליון שקל? ואם יצרני המוצרים יהיו אחראים לאיסוף אריזות, האם הסביבה תהיה נקייה יותר? אין סיכוי שאדם טבע ודין יעסקו בשיניים התותבות של החוק, בחוק לשיקום קרקעות מזוהמות, באופן הטיפול בחומרים מסוכנים ובעוד צרות צרורות שממררות את חיינו. אלה לא בעיות רווחה שדורשות הון עתק. מדובר אך ורק בפיקוח אמיתי ובלי משוא פנים, לחסל את שיטת השקשוקה. באתר של המשרד להגנת הסביבה מציינים את ההישגים במטרות של המחזור ומה מעכב את התפתחות המחזור בישראל. מסקירת מצב המחזור בארץ ובעולם עולה כי מדינת ישראל בפיגור של מספר שנים אחרי מדינות אירופה וארצות הברית. לא משווים כאן את הדשא באנגליה לדשא בישראל ולא את קבוצות הכדורגל. לא מדובר בנושא שיש בו יתרון למסורת. מדובר בתירוצים ולא בסיבות. הטיפול הממלכתי בזבל אינו שונה מהטיפול בנושאים רבים נוספים. התפלת מים, ביוב, תחנות כוח סולריות, רכבת תחתית, תאונות דרכים, קרנות פנסיה, השכלה גבוהה, חינוך. מגירות מלאות מסקנות של ועדות. תראה, שינויים מבניים לוקחים בדרך כלל הרבה זמן. אגב, אחד המחקרים שעשיתי ממש לאחרונה, לפני שנה, בדקתי כמה זמן לוקח ליישם רפורמה מהיום שוועדה ציבורית הוגה את הרעיון, לא איזשהו כלכלן בכלל מיישמים אותה. אז מצאתי שבממוצע זה לוקח 11 שנים מיום שהוועדה הציבורית הציעה את הרעיון ועד שימצאו אותו, בדרך אפילו הקימו עוד ועדה ועוד ועדה עד שבסוף, אז זה לוקח הרבה זמן. מה לעשות? לעשות. את הזבל צריך לאסוף מהר, לשנע אותו למרכזי מיון מוגנים במרחק סביר מאזורי מגורים, לנצל כמה שיותר ממנו ואת השאריות לקבור במקומות שלא יסכנו את החיים על כדור הארץ. לא חסרים יזמים שישמחו לעסוק בזבל. הבעיה תהיה אם יהיו גופים שיטפלו בחלק הקל והמשתלם בזבל, מכלי משקה, נייר ומכשירי אלקטרוניקה קטנים, וישאירו בזבל הכללי רק את המיץ של הזבל. שלום שמחון, כשהיה שר לתורן לאיכות הסביבה, אמר שכדי להגדיל את המחזור צריך להיות היטל התמנה ריאלי שישקף את העלות האמיתית של הטיפול בזבל. אמר, השר התורן הנוכחי במשרד הנידח לא אומר גם את זה. מישהו מפריע לקבוע מחיר נכון לטיפול בזבל? בכלל, צריך למחוק את המושג מחזור מהסיסמאות הירוקות. צריך לדבר על ניצול ההשפעה שהמחזור הוא חלק ממנה. אין רק דרך אחת לעסוק בזבל שאפשר לומר עליה שהיא הטובה ביותר ואין בלתה. אבל כן אפשר להתייחס לאופן שבו נוהגים במקומות שונים להתייחס לזבל. כל יום מוצאים שיטות טובות יותר לכריית הזהב שבזבל. מומחי ארגון ושיטות אומרים שאין דבר שהוא גרוע יותר מאשר לעשות ביעילות דבר שאין צריך לעשותו בכלל. בארץ עושים מה שלא צריך לעשות ואפילו לא ביעילות. בראשון לציון לא תמצאו ברחובות מיכלים לאיסוף נייר או מיכלי משקה. עיריית ראשון לציון אינה מבקשת מתושבי העיר למיין את הפסולת הביתית לסוגים שונים. אין שם חוק מחזור. אבל לאחרונה פורסם שעיריית ראשון לציון מתכוונת להציב מתקני איסוף בקבוקי שתייה בכניסה לבתי מגורים. למה? דובר העירייה אמר לי שהייתה דרישה לכך מתושבים רבים. איגוד ערים דן לתברואה, אתר עירייה, קולט מדי יום 3,000 טון אשפה ביתית ו-1,500 טון פסולת בניין מ-20 רשויות מקומיות. הוא מנצל בין 30-40% ממנה. אתר אינו עובד במלוא יכולתו. אמנם עדיין לא ממיינים שם את רוב ההשפעה, אך הם מתקדמים בדרך הנכונה לתפארת מדינת ישראל. אז מה עושים עם הזבל? כלומר, לשנע את הזבל לדרום ולהקמין אותו בדרום זה בעצם לא פתרון.
יש בעולם כל מיני סוגים של טיפולים בפסולת. יש מתקני שריפה, יש מתקני קומפוסטציה, יש מתקנים של הפרדה ומיון, כל מיני סוגים של מתקנים. ואנחנו פה גיבשנו אסטרטגיה של טיפול משולב. כלומר, לטפל בכל סוג של פסולת לפי היתרון היחסי שלו. כי עובדה היא שהיום אין בעצם פתרון בעולם שהוא הפתרון המוביל לטיפול בפסולת. גם במדינות כמו גרמניה שיש הפרדות מאוד מאוד גדולות ואנשים מחונכים והרבה מאוד שנים, עדיין מגיע זרם גדול מאוד, רוב הפסולת מגיעה כזרם. וצריך להתמודד איתה. אנחנו משתדלים לעשות, מה שנקרא, להוציא מהפסולת את ה-add value שלה. זה מה שאנחנו מנסים לעשות כרגע. בעלויות הגיוניות, סבירות, יש לנו את תחנת המעבר, יש לנו מתקן חדשני מסוגו בעולם, שמי שהקימה אותו היא חברת חץ אקולוגיה שהיא גם מחזיקה את הפטנט. המתקן הזה מיועד לטפל בכ-200 טון פסולת ליום, והוא פועל בשני שלבים עיקריים. השלב הראשון הוא שלב מיון והפרדה, והשלב השני הוא טיפול ביולוגי. כלומר, הפסולת נכנסת לתוך בריכה גדולה של מים, בתוך הבריכה מה קורה? הדברים הכבדים שוקעים והדברים הקלים צפים. הדברים הכבדים עוברים למסוע, ושם מתבצע תהליך של הפרדת השקיות, וכל החומרים הכבדים, כמו הברזל, המתכות על ברזליות, יוצאות עם מגנט או מכשיר שדוחה מתכות על מתכות. כל השאריות חוזרות לזרם השני, ובעצם כל החומרים שלא מתפרקים ביולוגית יוצאים מתוך התהליך. ובתוך התהליך נשארים רק החומרים האורגניים. והחומרים האורגניים עוברים למתקני הצסה, מכלי הצסה שנמצאים כאן באתר. כשהתוצרים הם בעצם שלושה תוצרים, יש בוצה מיוצבת ברמה של קומפוסט, מים וביוגז, גז טבעי, שאיתו אנחנו, ממנו אנחנו מפיקים חשמל. יש לנו כאן מנוע של 1.2 מגוואט, והמנוע הזה הופך את הזבל באמצעות תהליך ביולוגי לחשמל. יש לנו פה מתקן למחזור גזם. פסולת גינות, גם מהגינות הציבוריות ברחבי הערים של גוש דן וגם מהבתים הפרטיים. כל הגזם הזה מובא לכאן, כל העץ נשלח למחזור, המתכות נשלחות למחזור, הגזם עצמו מרוסק ונשלח לקומפוסטציה. 1,000 רכבים נכנסים לאתר הזה מדי יום, ובין 80-100 משאיות שינוע יוצאות מהאתר לאתרים חלופיים, אתרים סניטריים, גני הדס ב-FA. בעצם האתרים האלה נמצאים במקומות שמבחינה הידרולוגית וסביבתית ניתן להטמין שם פסולת. יש שם את כל התנאים הסביבתיים, כולל תאי שטח מיוחדים, כולל ניילונים מיוחדים, כדי שלא ייווצר מצב שהתשטיפים, הנוזלים של הפסולת, יחלחלו לתוך מי התהום. יש צנרת מיוחדת שאוספת את התשטיפים האלה, וצנרת שאוספת את הגז. מדוע אין עוד 5, 6 או 7 חיריות? מאותה סיבה שאין עוד 3 מתקני התפלת מים, תחנות כוח סולריות, רכבת תחתית וכו' וכו' וכו'. כשהכתבה כבר הייתה בשלבי סיום, קיבלתי הודעה של דובר המשרד להגנת הסביבה. הייתי בטוח שיש בו בשורה שתפילי את הכתבה. איפה? לא מיני ולא מקצתי. בהודעה לעיתונות מ-24 בנובמבר 2008, מודיע המשרד להגנת הסביבה שהקרן לשמירת הניקיון שבה נצברו היטלי התמנה של 135 הרשויות המקומיות, תיתן תמיכות להקמת תשתית להפרדת פסולת לצורכי מחזור. 65% מהפקדת הרשות המקומית בקרן יחזרו לה. 35% מסכום הקרן יינתנו גם ליזמים פרטיים ולחברות כלכליות. איני מבין מדוע משרד הגנת הסביבה מקים תוכנית חיסכון כפויה לרשויות המקומיות. התוכנית של המשרד מתאימה להקמת מתקנים בקיבוצים ולמשקים אוטרקיים בתקופה שהסתיימה במהפכה התעשייתית. שיקחו את הכסף שהצטבר ויקימו עוד 6 חיריות רציניות שיטפלו בזבל באופן מקצועי ויגיעו ל-90% ניצול של הזבל לתפארת מדינת ישראל. הרשויות המקומיות אינן צריכות לקחת חלק בתהליך ניצול ההשפעה. תפקידן לדאוג לניקיון ביישוב ולתת מורה לארנונה. כמובן שכדאי להן להיות יעילות ולשלוח לאתרי המיון והמחזור פחות השפעה כדי לחסוך בהוצאות הטיפול בהשפעה. הן יכולות להפעיל תוכניות במסגרת חיסכון אישי או קבוצתי למניעת בזבוז באותו משק, כגון מרכזים לטיפול בגזם שתמיד נאסף בנפרד, שבגבבה שלו השתמשו בגנים, איסוף של מיכלים וניירות במסגרת בתי ספר, שהתמורה שתתקבל מהם תשמש את בתי הספר לפעילות שמעבר לתקציב, יצירת קומפוסט בבתים פרטיים ובמוסדות הרשות. הניחו לתושבים בעניין מיון ההשפעה, למדו אותם לחסוך, לא לבזבז, לצרוך בתבונה ולנצל בסביבתם הקרובה כל מה שניתן. על הגג יש לי קומפוסטר שהיה מקלט טלוויזיה, ואני מגדל תבלינים ואפילו פירות. על שמי כבר יש חורשה קטנה, מזה שאני מדפיס על הצד הנקי של דפים משומשים, ונחדיי מקשקשים עליהם.
התושבים יהיו פחות מערבים בפעילות המחזור, אך זה לא יהפוך אותם לנכים רגשית לנושא הגנת הסביבה, רק כי מישהו אחר ממיין את הזבל שלהם. מה הקשר בין מיון הזבל בביתי ולהגנת כדור הארץ? השקיעו יותר באכיפת חוקי הניקיון, את הטיפול בזבל יעשו כוחות השוק בתמיכת המדינה ובפיקוחה.